מתרגשים, יש פרפרים בבטן, ובעזרת השם, רק בעזרתו יתברך, נביא היום ניצחון. מתוח, מתוח מאוד. מתוח מאוד, נקווה שיהיה טוב. תחושה אופטימית, יש לנו סיכוי, זה כולה 1-0 קטן, זה מה אנחנו צריכים, ונקווה שנעשה את זה. באנו מקריית שמונה. קריית שמונה הגעתם. אז תשמעו, יש לנו תקווה, יש לנו תקווה. תחושה היא טובה, אנחנו עולים לנצח, אך ורק לנצח. ותראו מי זאת מכבי אמיתית היום. מה גורם לאוהדים מנהריה להגיע עד תל אביב בשביל משחק בליגה האירופית? התשוקה והכנועה למכבי תל אביב מאז גיל אפס. מפחדים אבל אופטימיים. אני פתוח רק שאולימפיאקוס, כל השחקנים שלהם יהיו בשוק מהיום האווירה. מה אתה אומר כמה ייגמר? 1-0 זה טוב לנו. ומי יכבוש? יצחקי ואברהם. 1-0 קטן, למכבי. קול אאוטי. אנחנו הולכים לעלות היום, יום זיו ישים גול. 1-0 קטן, אני מבסוט על החיים. כל דבר בזמנו, נעבור את אולימפיאקוס, אחר כך נתקע קצת להפועל, לאט לאט. כולם יקבלו, כל אחד בזמנו יגיע לפה ויקבל מה מגיע לו. אולימפיאקוס היום שטראובר, אני לא העיפו אותו מזמן, אבל מכבי לא עולים בגללו היום. אז כמה ייגמר? 2-0 לאולימפיאקוס, בגלל שטראובר. תן לי הימור כמה ייגמר הערב? 1-0 קטן, אבל ענק. שווה לעשות נסיעה של שעתיים וחצי מנהריה עד לפה כדי לראות את הניצחון. הלך קשה, לאף אחד לא נתן למכבי סיכוי לעבור קבוצה בסדר גודל כזה, ועשינו את זה בצורה מכובדת, ונראה בשלב הבא מה יהיה. קבוצה של 300 מיליון יורו, שחקנים בטופ של אירופה, נתנו להם, עשינו מהם קציצות, גם ביוון לא היה חסר שאנו עושים מהם קציצות. כל הכבוד למכבי. אני מאמין שהניצחון הזה יוציא אותם לדרך חדשה. זה ייתן להם כוח לכל העונה. הרגשה נפלאה, אבי נימני, המלך, ושיחקנו אותה בגדול. אני אוהד מכבי מגיל 6, בחיים, גם באליפות, והייתה כזאת הרגשה. אבי נימני אמר זה תלוי בנו, אם זה אבי אמר, זה מה שיהיה. תענוג, תענוג, אין מילים. עכשיו נסיע לבית שאן. לא יודע מה הולך לעשות בראש, לא יודע. שיגעון אחי, שיגעון, אין לי מילים, אין לי מילים. אני שומע בלילה בומים, אני שומע בלילה היריות. אבל באתי לפה לראות את הבומים שהמכבי עושים, שהאוהדים עושים 13,000 איש מול קבוצה שבאה מיוון וקבוצה חזקה מאוד, ואנחנו ניצחנו 1-0. הניצחון הזה הרגיע אותך? הרגיע אותי? אני יותר שמח ממה שהייתי. מחר, בגלל הניצחון, קרחת, קרחת, אפס, אפס. אתה מאמין שאפשר להגיע לשלב הבתים? כן, כן, בהחלט, בהחלט. עם אופי כזה ונחישות, וזה רק ישתפר. אז כולם צריכים לפחד. מכבי